ואני עכשיו אצטרף לנו דוקטור עידו נתניהו, סופר, מחזאי, שלום אדוני. אני צריך לספר לך מה חדש, אני לא יודע, את יש את התקשורת. כל זאת, ערב טוב, תודה שבוע טוב. שבוע טוב. ממש חדש, שבוע חדש. תגיד, שאתה רואה את ההפגנות השבוע ואת האלימות ברחובות ואת הקריאות, דן חלוץ רק היום דיבר לראש הממשלה נתניהו בתור היטלר, ביובל דיסקין, ראש השב"כ לשעבר, שדיבר על ממשלת טרור מלא מלא, ועוד ועוד ראשי מערכת הביטחון של מדינת ישראל, הלשעברים, יוצאים באמירות שהם מעבר להסתה, זה כבר, זה איבוד אחריות טוטאלי. כן, זה נכון, איבוד אחריות טוטאלית. הם מציגים כמובן מצג שווא, הם יודעים שהם משקרים, הם יודעים שדן חלוץ ידע יפה מאוד שביבי הוא לא היטלר, ומה את אמרת? מי זה עוד אמר? דיסקין דיבר על טרור מלא, ממשלת טרור מלא מלא. כן, אוקיי, טוב. ואהוד ברק, אנחנו יודעים את האמירות שלו. טוב, בסדר, הוא כבר שנים מתבטא בצורה לא תקינה ולא נורמלית. זאת אומרת, מכוון, לא שזה הכל מכוון כמובן, כדי ליצור איזה מצג שווא. אני חושב שמה שצריך לעשות, קודם כל, זה לנסות באמת להסיר את המסכה מהאמירות האלה, להסביר לציבור מה באמת האמת, מה קורה, למה הם אומרים את הדברים האלה, מה עומד מאחרי זה, ובעיקר להילחם בשקרים, בשקרים של כביכול אובדן הדמוקרטיה, הם יודעים שזה שקר, כן? אבל הציבור לא בהכרח יודע, הציבור מבולבל, הציבור לא בהכרח מבין את זה, וכשמדברים על דיקטטורה, גם כן להסביר לציבור, על איזה דיקטטורה אתם מדברים? אם יש דיקטטורה כרגע, זה הצד השני. יש דיקטטורה מסוימת, משפטית מסוימת, שאותה צריך באמת לדכא. אבל לא... כשאתה מסתכל על ההפגנות, והותקנתי בצאת שבת על דברים שנאמרו אולפן שישי לגבי ראשי המחאה, שכולם קשורים בדרך כזו או אחרת לאהוד ברק, זה מין... אולי, לא יודע. זה מין שלוחות כאלה, ככה לפי הפרסומים. מה שברור שזה מתוכנן ומתוזמר, זה ברור לגמרי. אני לא יודע מי עושה את זה, ואין לי מושג, ואני לא נכנס לזה. זה לא חשוב. זה לא עניין אישי, זה עניין באמת של מעמד שלם שלא מעוניין לאבד את השליטה שלו. זאת כל הנקודה. והוא חושב שהשליטה הזאת, קודם כל הוא היה באטרף מהתוצאות של הבחירות. נכנס באמת למצב שהוא יצא לקרב, ועט על הנושא הזה המשפטי כמוצא שלל רב כדי לערער את הממשלה. עכשיו, הנושא המשפטי הוא באמת יכול לפגוע בהם, בשליטה שלהם, זה ברור לגמרי. מכיוון ש... אנחנו יודעים, יש ממשלת ימין, אבל השליטה המוחלטת, השליטה האולטימטיבית, זה של בית המשפט, שהוא בשליטת השמאל. או שבית המשפט עצמו, הוא מייצג את השמאל. ואת זה הם רוצים להמשיך ולקיים, את השליטה של השמאל. וכרגע לקרוא למצב, אנחנו, אם כבר, אז צריך להסביר לציבור שהמצב, הדמוקרטיה רק תלך ותגבר, תגבר, לא תלך ותחלש, לא תיעלם, להפך. זה הרפורמה. כרגע יש מצב של איזה מין, הייתי קורא, אם מדברים על תיאוקרטיה, זה מצב של תיאוקרטיה של תורת האדם הנאור, זה התיאוקרטיה שיש פה, זאת אומרת, זה בית המשפט מחליט על סמך הרעיונות שלהם, מה צריך להיות, מה האדם הנאור, איך האדם הנאור צריך להחליט, לא לפי החוקים. חוקים כבר לא, החוקים שהריבון העביר, שהנבחרי הציבור העבירו, שהרוב רוצה במידה רבה, בהרבה פעמים, כשהם לא רוצים, אז הם לא פוסקים לפי החוקים. כן. לא, אז איזה מין דמוקרטיה זאת? על מה מדובר בכלל? זה לא קיים בשום מקום אחר. ראית את התמונות השבוע בכיכר המדינה צרים על רעיית ראש הממשלה? מה חשבת? טוב, מה שאת חשבת מן הסתם, זה דבר נורא. כל ה... כן, אני מניחה שמשפחה עוברת טלטלה באירועים כאלה, זאת אומרת, זה באמת אירוע קשה. אני ישבתי בבית והצטמרתי שלוש שעות חיכיתי. גם אני ישבתי בבית, בסדר, זה אירוע קשה. זה היה אירוע קשה בעיקר לשרה, לא לי פחות, אבל לשרה זה היה כמובן בצדק, היה אירוע קשה מאוד. אני מקווה שזה אירוע שלא יחזור על עצמו. ואת רואה את מידת השנאה ומידת ההסתה, את רואה גם כמה קל להסית אנשים, כמה קל להסית המונים. עכשיו, לא רק אלה שהם מין אנרכיסטים. הקהל הפשוט, באמת, אני מדבר עם אנשים, הם באמת חושבים, מאמינים ש... קץ הדמוקרטיה. קץ הדמוקרטיה, מאמינים בזה, אנשים אינטליגנטים. אסמך מה? אסמך זה שהם מדקלמים סיסמאות. הם לא, אף אחד, אין כאן שום דבר מעבר לזה. אבל את רואה כמה קל באמת להסיט אנשים, אנשים טובים, אנשים אינטליגנטים, אנשים שחרדים. כשהתקשורת כולה מתגייסת לזה, וכשאנשים כמו דן חלוץ ו...
שיוצא כל פעם עם איזו אמירה כזאת, או דיסקין, כן? ראשי השב"כ, הדמוקרטים הגדולים, ראשי השב"כ, כן? אלה שומרי הסף שלנו, כן? כן, אבל תשמע... רואים את השיטות של השב"כ, כמה שהם דמוקרטים. זה מאוד... יישמו אותם בתוך המשטרה, יישמו אותם לחקירה, כן? אלה שמשליטים את ה... מתקינים את הרוגלות, ומעלילים על אישה תמימה שהיא פדופילית ומשקרים לשופטים, הם הדמוקרטים הגדולים. רעייתו של סגן ראש הממשלה לשעבר, כמובן, אתה מדבר עליה. אבל אנחנו יודעים מי הכניס את השיטות האלה, זה שב"כ הכניס את השיטות האלה למשטרה. אז הם הדמוקרטים? אבל אתה יודע, זה מאוד מאכזב את האזרח הפשוט לשבת בבית ולראות את האנשים ש... אתה יודע, ימין הממלכתי נושא אל האנשים האלה עיניים. זה, הם סוג של סמל, גם ראש השב"כ, גם רמטכ"ל, גם מפכ"ל. זה סוג של סמל, אולי התעוררנו בשנים האחרונות, אבל אתה רואה את האנשים האלה, ואתה אומר, הביטחון בידיים שלהם, הביטחון זה ופתאום אתה רואה... יכול להיות שהם עושים ביטחון טובים, אבל בדמוקרטיה הם לא מבינים שום דבר, ובמדיניות הם מבינים מעט מאוד, הם נכשלו בתור מדינים, נכשלו בתור פוליטיקאים, לא קנו את הציבור, בין אם זה ראש עיריית תל אביב, בין אם זה אהוד ברק, זה אנשים שהציבור דחה אותם מסיבות טובות. דמוקרטיה הם לא מבינים הרבה, אומרים שהם מדברים דמוקרטיה, אני שומע את האמירות שלהם, אסור לבצע הוראות של ממשלה כזאת, על מה הם מדברים לך, איזה שטויות אלה. והציבור חלקו, לצערי, הציבור תמים, יש חלקו של הציבור שקונה את זה. אבל בזה צריך להילחם, זה מה שצריך לעשות, לחשוף את השקרים האלה, לחשוף את השקרים שלהם. אתה תומך בכל חלקי הרפורמה? כלומר... הרפורמה היא מתונה מאוד. מדברים עכשיו מתונה בעיניך. היא ודאי שהיא מתונה. היא לא מדברת על... יש פה בעיה קשה מאוד של התערבות, היכולת שבית המשפט יתערב בכל החלטה פוליטית, ובזה הרפורמה לא ממש נוגעת, מכיוון שהיא לא מדברת, יכול להיות שזה בשלב הבא. אני לא יודע אם יקרה, מתי יקרה השלב הבא. העובדה שבאמת מה שאהרון ברק עשה, שאין זכות עמידה, זאת אומרת, יש זכות עמידה לכל אחד. כן. ולכן יש מצבור של... של עמותות. עמידה, רק נאמר לצופים, אולי מי שלא מכיר, זה שכל אחד יכול לעתור גם עניינים שלא קשורים אליו באופן ישיר לבג"ץ. בכל מדינה נורמלית, רק מי שהוא צד שנוגע בדבר, שנפגע מהחלטת ממשלה או החלטת של הרשויות, רשאי לפנות לבית המשפט. ככה זה היה עד הרפורמה של ברק, שהחליט שהכל שפיט. זאת אומרת, הוא רצה להכניס באמת את עצמו ואת השופטים לתוך הפוליטיקה, לתוך מעשה הפוליטי היומיומי. זה דבר שלא קיים בשום מקום. זה דבר שהרפורמה כרגע לא נוגעת, באמנם דיברה על עניין של מבחן הסבירות, שיהיה להם יותר קשה באמת להחליט על סמך לכאורה, על סמך רצונם, על סמך מה שחושבים שמתאים, במקום על סמך החוק. זאת אומרת, כרגע הם מחליטים, אוקיי, מה שהממשלה עשתה זה מעשה חוקי לגמרי, אבל זה לא סביר. האם באיזה מידה זה ירסן את הכוח שלהם להתערב בפוליטיקה, אני לא יודע. לכן הרפורמה היא מתונה מאוד. עצם העובדה שהרפורמה מאשרת לבית המשפט העליון לפסול חוקים, כן. זה כבר, הייתי אומר, ויתור גדול מאוד, מכיוון כן. ש... אוקיי, אפשר, הכנסת יכולה להחליט. עד עכשיו לא הייתה שום החלטה כזאת. כן, אבל עד עכשיו בית המשפט זה... ביטל גם בלי החלטה כזאת. נכון, ואין נכון. מי שיאכוף, כלומר... זאת בעיית הבעיות שבית המשפט לוקח לעצמו חוקים, או בית המשפט מתנהג כמו באמת גוף, הייתי אומר, דיקטטורי. זאת המציאות, זאת המציאות שלנו. זה גוף דיקטטורי שמחליט, שעושה מה שהוא רוצה, ואין שום בלם. אין שום דבר שיעצור אותו. זה מה שאהרון ברק עשה מבית המשפט העליון. את הדבר הזה, אי אפשר להשאיר את זה ככה. וזה מה שהרפורמה המשפטית מנסה לעשות. אין דבר כזה בשום מקום בעולם. איפה אתה בקריאות להידברות, שאנחנו שומעים את הקריאות להידברות? לא בשום מקום, אני מזהיר הרב, אני לא פוליטיקאי. לא, אני שואלת את דעתך. ודאי שצריך, בעניין... אם אפשר להגיע באמת לאיזושהי פשרה, לאיזושהי הידברות, ודאי שזה רצוי, זה צריך באמת... יש אמת, אבל... להוריד את הלהבות, אין לי מושג, אני לא יכול להגיד לך, לא יודע. אני לפי ההתנהגות שלהם, אני רואה שהם, לפחות אלה שמארגנים את ההפגנות, לא מעוניינים בשום הידברות, לכן השאלה היא, העיניים, והעיניים של ציבור גדול הן עצומות, והאוזניים אטומות, הם לא רוצים לשמוע שום דבר רציונלי. אלה שמארגנים את ההפגנות, הקיצוניים ודאי, לא רוצים להגיע להידברות, הם רוצים להגיע לידי פיצוץ, הם רוצים שבית המשפט העליון יפסוק משהו שבסופו של דבר הממשלה לא תוכל לקבל. הם מובילים לעימות הזה. אני מקווה שיהיו פוליטיקאים מספיק אחרים בצד השני, כמו בני גנץ, שלא מספיק כוח, באמת להגיע לידי פשרה, להגיע לידי הידברות, מקווה שזה יקרה. אחת הסיסמאות, הסמלים של המחאה, זה שלוש אצבעות, ומדברים על שלוש רשויות. אבל למעשה, כשאנחנו מדברים על הידברות, אנחנו מבטלים את הכנסת למעשה, בכך שאנחנו עוצרים חקיקה, זה הרצון, כן, של האופוזיציה, לעצור חקיקה וללכת לנשיא. כלומר, כנסת לא קיימת במהלך הזה.
הכנסת היא זו שתעביר את החוק בסופו של דבר. אם תהיה עצירה או לא, זה כמובן משהו לא תקין, אבל לא יכול להגיד לך לגבי איזו פשרה יגיעו. כמובן שהתכסיס שלה, הם רוצים לעצור את החקיקה, מכיוון שהם רוצים שהחקיקה הזאת תבוטל, הם רוצים למסמס את זה. לכן לפיד דיבר על לעצור במשך חודשיים. אז למה לא שנתיים? למה רק חודשיים? טוב, כמובן שאני לא יכול להגיד לך לגבי הטקטיקה, מה יעשו ומה לא יעשו, זה לא... אני לא מעורב בזה באיזשהו אופן, ולכן אני לא יכול להגיד לך, באופן כללי, אני נגד לעצור שום חקיקה, זה מה שהכנסת עושה, ככה זה. דוקטור עידו נתניהו. אפשר לדבר תוך כדי חקיקה, אין שום סיבה שלא, אם רוצים. דוקטור עידו נתניהו, תודה רבה שהגעת אלינו, שבוע טוב ופורים שמח. גם לך, פורים שמח.